נשארנו ביחד והוכחנו שאין דבר יותר חשוב מאשר המשפחה. כולם מוכנים? לחיי המשפחה. לחיי.
מצביעים רק זבל. אני אנגן לכם משהו איכותי של הלהקה שלי. כבר לא שומע כלום. אני פשוט בורח למקום שצריך להיות שפוי. הגיוני. בוגר שעל הכל שומר. אני לא בוכה כי כואב לי. אני בוכה כי אני מפחד. אני קטן בתוך כל העולם המשוגע הזה. להתגבר, להתבגר, ובסוף להתבגר. זה הגיל הכי אכזרי בעולם. אבל מזל שהצלחנו לעצור את זה בזמן, אה? הצלחנו? יפה שאתה אומר, הצלחנו. לא, תמיד היה ילד שנופל בין הכיסאות. איך אתם המבוגרים תמיד אוהבים להפוך הכל לקלישאות. נפל בין הכיסאות. טלפון. הלו? נורי, למה בטלפון עכשיו? אנחנו באמצע ארוחה מתפחתית. זה לא קורה כל יום. וחבל שזה לא קורה כל יום. כן, גם אורטוק שלי פה עם הטלפונים האלה. מה? כל מה שמעניין אותם זה איך הם לראות, מה חושבים עליהם אם צייצו עליהם היום ואם שכחו לעשות להם לייק. אה, אל תעשו מזה צחוק. בנות, מרוב שהן רוצות שתייחסו אליהם. בסוף אני עדיף אומניות. אה, אין לך מה לעשות? לא, אין לך מה לעשות. לא שמעתם על האישה האינפורמלית הזאת מרמת גן שהלכה ושכבה עם נערים? נו, זה בדיוק מה שאמרתי. היא הלכה ושכבה עם ילדים בגלל שלא התייחסו לדברים בגיל שלה. ובסוף גם היה לה אייד וגם הדביקה את זה. אבל בסוף היא לא הדביקה. אני אומרת לך שאלה. אני אומרת לך הדביקה. אני אומרת לך שאלה. לא נותנים מסע שאני מתאבד עם כל הכנסונים הקצרים האלה. ברור, זה מזמין. מה זה מזמין? כל בחורה יכולה לדבוש מה שהיא רוצה ולאף גבר אנחנו נתקרב אליה אם היא לא מסכימה. מה זאת אומרת מסכימה? היא עדיין ילדה קטנה. ילדה קטנה? היא כבר בת 17. היא יכולה להחליט לבד מה טוב בשבילה. ומה לא? אפילו 18 עדיין אין לה. 14, 18, מה ההבדל? זו צביעות שהמבוגרים המציאו. כל עוד היא בבית שלנו, תעשה מה שאנחנו אומרים לה. היא לא תצעד מאוחר והיא לא תיפגש עם בן לבד. היא לא תתלבש חשוף ואין לה למה להתאפר. הרבה דם על רצפת המגרש. זה מה שראיתי כשהורגו לי מסוחרר. מכה שלא כאבה. זה רק כעס שמעול בבושה. רציתי לשחק עם כל השבדים. לטפס כמו כולם, להרגיש גיבור כל יכול. היו שם חבלים מהסוג הזה שאפשר למשוך, ואז החבל השני עולה. אבל התקרה הייתה ממש גבוהה. אני חיכיתי לתורים. רציתי שהם יעלו אותי בחבל עד למעלה, והם העלו אותי. יש! אני גבוה מעל כולם! תורידו אותי למטה, אני לא יכול להחזיק יותר. תורידו אותי עכשיו! תורידו אותי, בבקשה. הם כולם שם ביחד. חושבים שזה כיף, זה גן עדן. אבל זה לא מה שזה בשבילי. אני מרגיש לבד. כל הזמן מוכיח את עצמי בכל צעד איתם. הם בוחנים אותי ואז אני נקבר, בתוך כל האפלה. מנסה לצאת, לפרוץ, כמו גל שמתפרץ אל החוף. הייתי שם איתם. טיפסתי על החבל. אני טוב, תראו. אבל להם זה לא מספיק. הם רוצים יותר ואין מנות. נגענו, אז תתאפס! ולא יכול עוד. לא מוצא מקום לברוח. מאסתי, התייאשתי. אני משחרר. כבר לא נותר בי כוח. דם, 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 דם. עובד דם על רצפת המגרש. זה מה שראיתי כשעוד כולי מסוכנן. מגע שלא כאהבה, זה רק כעס, הרבה כעס שמעול בנושה. כשהיינו מקבלים תעודות, מה היית אומר לי? נו, לא יכולת להביא תעודה כמו שלי. Don't speak about your aim front of the enemy. צודקת. מה שאני בסך הכל התכוונתי להגיד זה שסשה לא מתעסקת בשטויות. כל המשפחה מוצלחים. אף אחד לא מתעסק בשטויות. שטויות, נו, כל אחד מהשטויות שלו. צריך לדעת איפה יש כסף. ומוזיקה זה לא מקצוע. היא אמר שמוזיקה זה לא מקצוע. ולגזור שערות זה כן מקצוע. לגזור שערות? אני גם לא ספרית חמודי. אני מעצבת שיער. ליאורי, תסדר לי שפתחת להקה ושזה לא סתם כל החרטה הזאת. למה חרטה, אמילי? ליאורי שלנו מתקדם יפה מאוד עם המוזיקה שלו. שמענו. גם אני, כשהייתי קטן, הייתי מנגן בלהקה. היינו מופיעים ואפילו הקלטנו גם כמה שירים מקוריים. כבוד, אה? כן, הייתם כל כך מוצלחים שבסוף נהייתם האבא. וזה נגמר לי, גם לפחות הבין שאומנו את השטויות. אולי את מתפתחת גם לבן שלו. את התעודה שלך ליאורי כבר ראיתי.
איך התעודה שלי הגיעה אליי? אמא שלך הראתה לי, מה קרה? יש במה להתבייש? אני בסך הכל לא ידעתי איך לעלות את הכיתה. תפסיקו עם החפירות, תחרו תוכן. מי שאוכל הכי הרבה זה מי שמת. יאללה, אני מוכן. כולם מוכנים? היום. שלוש, שתיים, אחת, ב. תיק, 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 תיק. בלי להגיד שמות, אבל אני כבר יודעת מי מפסיד. כרגיל. תיק, תיק. אני כל הזמן מוכיח את עצמי בכל צד. אז בשבילך, אל תימור! לא, לא, לא. אבל נגמר כל האוכל. למה אתם אומרים כל הזמן שאין אוכל? נשאר רבע אוכל. או, תביא, תביא, תביא. טיק, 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 טיק. במשפחה הזאת, כולם אוכלים את כולם. דם, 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 דם! הרבה דם על רצפת המגרש. זה מה שראיתי כשעוד כולי מסוגרר. מכה שלא כאבה, זה רק כעס שמעורר בבושה. רציתי לשחק עם כל החברים, ולטפס כמו כולם, להרגיש גיבור כל יכול. סשה ילדה טובה זה מה שחשוב. אני באמת שומרת על עצמי, אבל לפעמים אני מרגישה מה זה משנה מה את מרגישה? שתגדלי, תביני. איך בדיוק אתם מגנים עליי? אתם לא מקשיבים לי, אתם לא יודעים מה אני מרגישה, אתם לא מכירים אותי. אין לכם מושג מה אני עוברת. איך להתנהג בסיטואציה של אנשים חסרי פנים? באמת,
יותר כוח ממה שהיא ראתה כל החיים. איך הם מועדים עם אנשים כסוכנים? להקת שבע, שמונה, איך שקוראים להם? הבת שלי. שלך. אמא שומעת, אפילו סבא אומר שזה לא סתם שטויות. אני לא אמרתי שזה שטויות. מה שאני בסך הכל אמרתי, שהלימודים זה הרבה יותר חשוב. והחוג של החתונה, זה לא חוג. והלהקה זאת הרבה יותר חשובה לי מהלימודים. שיהיה. אמא, אולי תבוא איתי לקניון, אני צריכה לקנות כמה... תמיד את צריכה משהו. למה זה אף פעם לא מפתיע אותי. אין לך אבא? מה אבא? מה הקשר אבא? אולי כדאי שתתחיל לתפקד כהורה? מה את רוצה ממני? רוצה לתת לי איתך קצת? כן אמא, אולי נלך לטייל קצת. בבקשה רואה, ישר אבא, נכון? כן! אבל כואב לי הראש. אולי נלך הביתה? לא טוב איתך, זה הליכודים, לא היה כואב בראש, נכון? טיק! טיק! כואב לראש כעת לא אוכל את דם. נו, אורו, זה כבר רוצה ללכת? טיק! עד שאנחנו נפגשים כולנו? אתם שמעתם מה היה בא החדול? כן, אני לא יודעת. אימא, בואי שהטיפונית הזאת. אימא, אבא עם כולם ולא נתן את הכל פה בערב. אימא, שימה את כולם שהם רוצחים. מה, אני רצחתי את הטלה הזה? אימא, גם אם היא צודקת, והיא ממש לא. מדיבה לה שיגו פסיכי. שאה לי בחילה. טה, רק אם תמו אותי הם ישימו לב. שומר, מגונן, מחבק, חונק. ויש לי בית.
ויש לי משפחה שאיתי תמיד. מספיק מבט כדי להוביל לעולם הגדול, לעולם המפחיד. ויש לי אח, ויש לי אחות, אמא ואבא וחתול וכלב. ויש לי חלולה כמו אוויר. גם טוב, גם טוב. גם זה איתי. גם זה קרוב. במוזיקה הוא עושה אותה על הצד הטוב ביותר באופן מקצועי ובלמידה עצמאית בלבד. אור היא ילדה מאוד טובה ומושמעת, יש לה המון נתינה, אוהבת לעזור ומבצעת את המשימות שלה בהצלחה. התיאטרון עבורה כל עולמה. ותמיד היא מרוגשת לפני כל הופעה ולפני כל הצגה, וכל תפקיד היא לוקחת אותו עד הסוף, עם הרבה לעד ותשוקה. קורל שלנו המדהימה, מאז שנולדת ידענו שאת ילדה מיוחדת במינה, אך ככל שאת גדלה את מוכיחה לנו כמה צדקנו, התברכת בתכונות בולטות שלא ניתן את הלמי. את ילדה עם נתינה אינסופית, לבית אינסופית עם אותה, בעלת לב ענק ושאיפות גדולות. יש בך יצירתיות רבה בתחום המוזיקה והתיאטרון. את חברותית מאוד, וזאת יעידו חברייך הרבים. עמית, בחרתי את הים בשבילך. Не бегает за мальчиками, одевается, как люблю я. При этом она умудряется в мою классику, которую я люблю, вкладывать современное что-то. Вот. Это то, что ее особенность такая. Она независима ни от кого. При этом не любит дорогих, даже дорогих каких-то игрушек. А это должно быть перышко, легкое какое-то, воздушное. Вот, вот именно одна из таких сережек, вот как раз... Одна из ее любимых. Она вот такая неожиданная, необычная, легкая. Вот то, что она любит. Вот. Она, наверное, сама такая необычная, легкая, неожиданная. Вот. Вот. Такой ребенок, ну что делать? Офек. הבן הקטן בבית הוא דעתן, הוא חברותי מאוד וכריזמטי, הוא סוחף מאוד באישיות שלו את הסובבים אותו. ואני קוראת לו בטעם מגנט, תמיד מוכר בחברים. הוא גם מצחיק מאוד, אבל הוא בעיקר ילד טוב, שקשור ועוד לעזור לאחרים. המוזיקה היא מוטיב מאוד משמעותי עבורו. רק לנגינה שלו בפסנתר ובגיטר. תודה שאתה ילד שלי. ילדת אמילי בשבילי. הרגישות שלה. ילדה מאוד מאוד רגישה. אכפת לה מכל מה שקורה מסביבה. ואני אתן דוגמה אחת קטנה, זה הטבעוניות שהיא, זה שהיא הפכה להיות טבעונית. אכפת לה מחיות, אכפת לה מבני אדם, אכפת לה מכולם, גישה בשביל כולם, ואני חושבת שזה מה שבאמת הכי מיטב. יורו ילד עם נשמה טובה, ילד שתמיד מוכן לעזור, תמיד רוצה לעזור. ליאור כבר משהיה ילד קטן, ידע שהוא יהיה גדול, הוא יהיה שחקן. והיום אנחנו בטוחים שכשהוא יהיה גדול זה מה שהוא יהיה. כי כשליאור רוצה משהו, הוא מגיע אליו. אב לא צחיק עמית בחיי עמית. הנוסחה הוא חלק חשוב בחיי. ועם עבודה קשה כמו שאת עושה, כמו שאת עשית עד עכשיו, ואת אוהבת לעשות אותה, את הנוסחה כזה, אני מאמינה שתגיעי לשלבים יותר גבוהים במשחק, מאוד הנשמע עלייך. ואני נוגדה תמיד, מהיום הראשון החליטה מה היא רוצה. תמיד עוזרת לאנשים, מפלת בחתולים, מאכילה אותה למשל.
בחוץ ילדה, מנוח לא מצא רגלך, ציפור פצועה חזרי אליי ושובי לביתך. אני אין לי ילד, כמו שאתם יודעים, מקסים כל הבחינות, מאוד אחראי, כל מה שהוא עושה, הוא עושה בצורה הכי טובה שיהיה, מצליח בכל דבר. המורה שלו בכיתה א' קרא לו קסם, מאז הוא באמת ילד כסף. טל ילדה, אני טל ילדה שיש לך תורה לכולן, אוהבת להתנדב בהרבה דברים, מה מטרות ומציגה אותה בכוחות עצמה, תורה עצמאית, שעוברת גם בבית, וכל חברה שמקשת עזרה, גם אולי עוזרת. אני אגיד שאני ילד מיוחד, זה שטל, תמיד מתלבשים